באנו לך מתחת לשמיים, שניים כמו זוג עיניים. יש לנו זמן מתחת השמיים, בינתיים אנו עוד כאן, את ואני, את ואני, את ואני. המיטה רחבה לתת אהבה, לילה ויום, לילה ויום, לילה ויום. והחיוך מתנצל שהוא מתעצב. באנו לך מתחת לשמיים, שניים כמו זוג עיניים. יש לנו זמן מתחת השמיים, בינתיים אנו עוד כאן. יש לנו שני ליצים, אחד קוראים לו פיץ ואחד קוראים לו ציגי, שיש ביניהם סימביוזה. מה שפיץ אומר, ציגי אומר בסדר גמור. אני חבר של פיץ, ויש לו רשימת פרויקטים לעוד איזה 2 מחזורי חיים, וזה היה אחד מהם. לפני שנים רבות, לפני שנת ה-25 ליוטבתה, החליטו לעשות כביש היקפי. התחילו לעשות את הכביש, הגיעו לפה, ואני רואה הטרקטורים מתחילים לחסות, היה פה עמוד בטון ככה בגובה כזה אולי. את האבן פינה שהייתה נטושה פה, מה? עשרות בשנים, מיום העלייה, מיום העלייה. שנינו אחד, שנינו אחד, שנינו אחד, אחד שלם ועגול, שלם וגדול. בואי ניתן, בואי ניתן, בואי ניתן. אני אתן לך לתת, לתת לי לתת לך. באנו לך מתחת השמיים, שניים כמו זוג עיניים. יש לנו זמן מתחת לשמיים, בינתיים. כשעברנו את העמוד בטון הזה, הוצאנו את הפחית עם המגילה ושמתי אותה אצלי בבית. אחרי עוד הרבה שנים הגיעו לשנת, אני לא זוכר איזה, ואמרתי, זה הזמן להוציא את המגילה, לעשות איתה משהו. פניתי ל8 דורות של מזכירים, ל15 מרכזי תרבות, כל מיני כאלה דברים, לא יצא מזה שום דבר. יצאתי לפנסיה וזמן יש, כמה שרוצים, אז באתי ואמרתי לו, אני אקח על עצמי. כשפיץ אומר, אי אפשר לסרב. נקראתי לדגל, ואני, כשפיץ קורא לי, בדרך כלל בא. פיץ, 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 פיץ. הוא ביקש שאני אעזור לו, ואני באתי לעזור לו. אני אוהב ואוהב ואוהב. הבסיס של זה עמוד בטון שחתכו מהמרפסת של ינקלה זינגר. בעיקר בנושא הכנת הטברות ואחר כך היציקה של הבטון. הייתי מאוד יעיל במרכאות, כי אני מפעיל את המחפרון. אני בסך הכל חפש, או כמו שרפלול היה אומר, חפר. אני כולו עשיתי איזה עיגול צבע. חסר לנו כאן את לבקו שגם כן היה.
סוג עיניים. יש לנו זמן, אבני הגרנית נאספו בכל שטחי הקיבוץ. בינתיים אנו עוד כאן. כל הדברים האלה זה באמת נאספו שאריות. ברזל וכל הדברים האלה, לא הוצא עליהם כסף. יש לנו זמן, כן, מתחת השמיים. והיה הרבה הוואי בעבודה הזאת, היא הייתה בעיקר עבודה סנטימנטלית. צעקנו אחד על השני, התבדחנו אחד עם השני. תכנון וויכוחים וצעקות. היו לנו כל הזמן ויכוחים תוך כדי היציקות, אם הבטון מספיק רטוב או לא מספיק רטוב, כי הוא ברזל כאן את הבטון, כאילו זה יסודות לאמפייר סטייט בילדינג או משהו כזה. כל מיני אנשים יעצו לי כל מיני עצות, אבל מה לעשות, אני יקי. ואני הצעתי לו למשל הצעה שהוא לא קיבל, במקום הלוח שיש עם המגילה, לשים את זה, את הבחור הזה שמונח כאן עם הנאום הקצר ביותר שהוא נשא בחייו, והוא עשה את זה ביום העלייה לקרקע, וכמובן גם את זה הוא לא קיבל. אבל הוא יופיע כאן, הוא יוזכר כאן, הוא יוזכר, וגם הנאום יוזכר. כל מה שהוא סיפר על ציגי זה בערך נכון. המסכן הזה באמת עושה כל מה שאני מבקש ממנו, אבל הוא פשוט שוכח את כל הפעמים שאני אומר לו שהוא צודק. אז זה אני רוצה להזכיר שזה יהיה רשום בהיסטוריה של יוטבתה, שיש גם פעמים שאני אומר שהוא צודק. הדבר היחידי שהוא קיבל מההצעות שלי שאפשר לראות בעיניים, אם אתם שמים לב, יש כאן 3 פסים, כאילו קרניים, שמאבנים לא מופרעות, לא חתוכות. את זה הוא הסכים לקבל, כל היתר הוא לא קיבל. אפילו בשלב הכי כבד. באמצע סופת חול, אני לא זוכר מתי זה היה, במרץ או באפריל, היה חם עם רוח של, אני יודע, 40-50 קמ"ש, החול בעיניים, ואתה ממשיך לעבוד, אני אומר, בוא נפסיק. לא! ממשיכים, זהו. אז זה פיץ. לא פעם זה קשה, אבל הרוב מילה טובה, מיד עושה לי טובה. אני בסך הכל נהניתי מהעבודה. אבל בסוף הכל הסתיים, והסתיים טוב, נחמד. מה אני חושב שיהיה כאן מזה? זאת תהיה עוד איזה נקודת ציון בחצר, שבאירועים חגיגיים יצביעו עליה ויגידו, כאן הוכרזה אבן הפינה ליישוב. בסך הכל, אני חושב שזו צריכה להיות ההתחלה, למרות שאני יודע שגם את זה פיץ לא כל כך אוהב, לארכיון, לפינת ראשונים של היישוב. בוא רגע נדמיין שהכל ככה נוטים עצים, ויש פה צל, וכל האזור ההוא ושם, ואז באים אחר הצהריים עם הילדים, לא, ועם הכלבים, לא, ועם החתולים. שהמקום הוא לבד, אז אתה מתייחס אליו יותר בכל תשומת הלב, והוא לא חלק ממערך שלם, אלא הוא לחוד, הוא פרטי, ולא צריך כל הזמן לבוא לכאן, אבל מפעם לפעם, האבן, זה כאן התחלנו את הקיבוץ שלנו. מיד עושה לי טוב, מילה טובה, או שתיים.